יש לו ספר אמונה וביטחון. כותב הרב, הסיבה להיותנו הולכים בדכדוך נפש, כולם ממורמרים, לא משנה איפה אתה הולך, הולך בכוללים רואה אנשים עצובים, הולך במדרחוב רואה אנשים עצובים, נכנס לבכנסת כולם ככה עצובים, מורמרים. הסיבה להיותנו בדכדוך נפש ומלאה עצבות, כולם דתיים, חילונים, כולם עצובים. מפני שאיננו יודעים את אשר מובטח לנו שכר עצום ורב. אנחנו לא יודעים מה מחכה לנו, איזה שכר עצום ורב מחכה לנו. איזה שכר עצום. כמו שהגמרא בסנהדרין דורשת. הגמרא אומרת, הנבוכדנצר כי התרגלה אם רצת וילאוך ואיך תתחרה את סוסים. היה אדם רע בעולם, קראו לו נבוכדנצר, אכזר. מה אומרת, כל כך היה רע ואכזר. היה תובע את שריו למשכב זכור. מי שרוצה להיות שר בממשלה שלו, צריך להיות משכב זכור איתו. כל כך הוא היה רע. אכזר היה. והוא קיבל כזה עושר מהקדוש ברוך הוא, כזה שלטון, כזה... 70 שנה של מלכות הוא קיבל. הוא, בנו, בן בנו, נינו, 4 דורות של מלכויות עם עושר ששלט על חיות אפילו. חיות היו רואות אותו, היו קרועות לו ברך. היה רואה אותו אריה מתכופף. רואה אותו נמר מתכופף. היה רואה אותו קוף, רוקד לו. מתחיל לרקוד לו הקוף. כך כתוב. וגם את חיית השדה, נתתי לו לעובדו. וכל הגוי והממלכה אשר לא יעבדו אותו, אני פרע ממנו. למה שנתן את כל? עושר בלי סוף היה לו. תראו כך הוא עשיר היה לפני שהוא מת, הוא מילא אוניות מלאות כסף זהב והטביע אותם בים. אמר שהבן שלי לא ינה מזה אחרי. כל כך הוא היה. היה צרעי. מה זה כל העושר הזה, הבן שלי ינה ממנו? הכל הטביע בתוך הים. וכל זה נתן לו השם. היה בריא, אף פעם לא יכולת, נזלת לא הייתה לו. עשיר, מלך, 45 שנה מלך על חיות. היה קורא לנשר, היה בא עומד לידו. היה קורא לנץ, היה בא עומד לידו. היה קורא לאיילה, הייתה בא אליו, שוחט תאכל אותה. מה שהיה רוצה. וכל זה למה קיבל? אומרים רבותינו, בשביל 4 פסיעות שעשה לכבוד הקדוש ברוך הוא. פעם אחת הוא רץ לכבוד השם, פעם אחת הוא רץ לכבוד השם. שמרודך בלדן כתב מכתב לחזקיהו, הוא היה לראש הלשכה שלו. הוא הזכיר קודם כל את חזקיהו, אחר כך הוא הזכיר את השם. אז הוא רץ, עצור את הדבר, אמר לו, רגע, רגע, תשנה את זה. קודם כל השם, אחר כך חזקיהו. כמה פסיעות הוא עשה? 4. אם היה עושה עוד פסיעה אחת, לא הייתה פוסקת מלכות ממנו לעולם. בא המלאך עצר אותו. עוד פסיעה אחת לכבוד השם היה עושה, הוא היה לנצח מלך, הוא, הילדים שלו, הצאצאים שלו. אז אומרת הגמרא בסנהדרין, כי את רגליים רצת וילאוך, ואיך תתחרה את סוסים? אם זה אדם רץ על 4 פסיעות, ככה קיבל מהשם. קיבל 70 שנה עושר, 70 שנה מלכות, 70 שנה חיות עובדות אותו, 70 שנה כולם רועדים ממנו, כתוב לו נראיתה שחוק, בפי כל בריאה 70 שנה. על 4 פסיעות שהוא עשה לכבוד הקדוש ברוך הוא. כמה פסיעות עשית אתה היום שהילד ילך לתלמוד תורה? כמה רצת לו לחידנו, תקומנו, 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 תקומנו. כמה פסיעות רק היום עשית שעד שלך ילך לתלמוד תורה? כמה פסיעות אמא עשתה בשביל הכנות לשבת? כמה אשתך עשתה פסיעות? כמה כל הכנות שבת לכבוד השם? אומר המדרש, ומה בשכר הפסיעות ששילמתי לאותו רשע שרץ אחרי כבודי? ומה אני אשלם לאלו שרצו לפניי כסוסים? רצים לפני שכמו סוסים רצים. אומר רב חזקאל לוי, כל הסיבה שאנחנו עצובים, אנחנו לא מאמינים איזה שכר מחכה לנו. מה מחכה? אנחנו מיליונרים, אנחנו טייקונים, תדעו לכם, טייקונים. כמה פסיעות רצת לכבוד השם היום?
כמה חסד רצת לכבוד השם. כמה ביקור חולים רצת לכבוד השם. אם לא היה מצוות ביקור חולים, לא ידעך בקר. מצוות ביקור חולים, איך בקר אותו? כמה אדם רץ בשביל שיעורי תורה, בשביל בית כנסת, כמה... וואי וואי, מה אחר, אני אחר את הקדיש, אני אחר... כמה הוא רץ? לא ארבע. אולי 400 מיליון פסיעות בחיים שלו הוא עושה. כמה אני צריך לשלם לכל אחד מכם, אומר לי קדוש ברוך הוא. כמה הקדוש ברוך הוא צריך לשלם לכל אחד מאיתנו. אומר רב חזקאל לוי שטיין על אחת, על אחת כמה וכמה כל יהודי. על כל המן של הקדושה שהם מוצאים מפי. ודאי שכרו לו לאין שיעור. וכאשר יצייר אדם את זה בנפשו, חייב הוא להתמלות בשמחה גדולה. רק כשאדם צייר לעצמו, וואי וואי, איזה שכר מחכה לי, איזה שכר מחכה לי, וואי וואי. צריך להתמלות בשמחה גדולה ועצובה יהודי. נבוכדנצר היה רשע, הוא לא היה אדם טוב, לא תגיד היה צדיק שילמו לארבע מצוות שהוא עשה. אין, לא היה רע ממנו בעולם. לא היה פושע ממנו בעולם יותר ממנו. לא היה תמם ממנו בעולם. שיא התומה הוא היה. לא היה יותר תמם ממנו. שהכי קטמי הגמר אומרת עליו, שישחקו עצמותיו. אבל הוא עשה ארבע פסיעות השם. וואי וואי, זה שכר הוא קיבל. אומר הקדוש ברוך הוא, את רגליים רצת. וילאוך, זה על ארבע פסיעות שרץ ברגליים. ככה כולם מתפלאים, איך שילמתי לו? ומה אתה עשה ואיך תתחרה את הסוסים? אומרת הגמרא, מה אתה עשה אלה שרצו לפני כמו סוסים בין בצעי המים? ואתה רצת למצוות עם קשיים, פה כואב לך אגב, פה אתה רעב, פה יש לך צרבת, פה יש לך כאב ראש, פה יש לך איזה מחמסה, יש לך איזה מועקב. רצת כמו סוס בין בצעי המים. איזה עושר נצחי צריך להתמלות כל יהודי, וואי וואי, מה מחכה לי? וואי וואי, להשם, מתי יגיע היום אותי? איך אומר דוד המלך? עוד יעני השם קיצי, מידת ימי, מה ידע מחדל אני? תגיד לי השם, כמה אתה מחיות? מתי כבר יגיע היום הזה שאני כבר יגיע לקבל את השכר הזה? מתי? מרדך הצדיקים מועשים בחיים בעולם הזה. יאללה השם, נו, מתי כבר נראית כל השכר הזה? עוד יעני השם קיצי, מידת ימי מה ידע, עם החדלת, כמה אני אחדל מהטובה של העולם הבא, מדי. זה אומר רב חזקאל לוינשטיין, רק אדם יזכור את זה על ארבע פסיעות, מה אני משלם, אומר השם. מה השם ישלם לך, כמה רצת לכיבוד אב ואם, כמה רצת בשביל המצות לפסח, כמה רצת בשביל חנוכה, כמה רצת בשביל סוכות, וואי וואי, מה אתה... אין קץ למתן שחרם, אין קץ, אין קץ, אין קץ. ורק אדם יזכור את זה, מלא שמחה. וכל הזמן אני אתן לו את העוונות, אבל גם מה עם המצוות? מה קבל מקבל על המצוות? זה אומר רבנו הקדוש. ותחיינה את הילדים. ותחיינה. מביא מלך מצרים למילדות, אם בן הוא אמיתן אותו. מה זה בן? בן זה שמחה, הגמרא אומרת, זכר בעולם הכל שמחים. אומרת, השמחה תהרגו, תהרגו, שאנשים לא יהיו שמחים. ומי זה המילדות? אומר, מלמדים תורה לעם, שמולידים בהם דברים חדשים, מולידים בהם חוכמונים. מה פרעה יצר, אומר למלמדים של העם? את השמחה תהרגו לאנשים, שלא יהיו שמחים. אם בן הוא, אמיתן אותו, בן חכם ושמחה, ואת זה תהרגו. אם בת היא חיה. הגמרא אומרת, בעל בעל העולם כולם עצבים. אומרת, זה עצבות, תרבו להם עצבות, תרבו להם עוד עצבות, עוד עצבות, עצבות. אומר רבנו הקדוש, ולא שמרו המילדות למלך מצרים. לא. אומר רבנו הקדוש, כי כל גלות מצרים, ומה שעשית רחה מתגברת לעלים את הטוב שבכל אחד מישראל. ולהגביר עליו מראה שחורה ועצבות כדי ללוקדו בראשתם. אומר, כל המהות של מצרים זה לא להראות לך איזה שכר ייתן לך השם, איזה פינוקים ייתן לך השם, איזה מתנות ייתן לך השם, איזה אהבה השם ייתן לך. זה לא, זה גלות מצרים. להגביר עליו את העצבות, המראה שחורה,
שעיקר גלות השכינה כשהעצבות מתגברת על ישראל, אומר רבנו. כל הגלות של השכינה זה כשהעצבות מתגברת על האיש ישראל. הוא הולך מדוכדך, הולך מיואש, הולך בלי חשק לבית כנסת, הולך בלי חשק לשבת, הולך בלי חשק לביקור חולים. כשהולך בלי חשק למקווה, הולך וכשהעצבות מתגברת זה גלות השכינה. וכשהשם מתבר, ועיקר הגאולה היא שהשם מתעורר ברחמיו ונותן בלב הצדיקים שיסתכלו רק על הטוב של ישראל. ומה זה הגאולה? שהשם אומר לצדיקים, תלמדו את העם להסתכל רק על הטוב שיש בישראל. מה תראה, הוא עומד כל כיפור על רגליים בקונידרי, כמה הוא יקבל שכר בקונידרי הזה שעומד על רגליים בצום? כמה הוא יקבל שכר רק כשהוא עומד ביום כיפור בקונידרי? הוא עייב וצום וחם וצפו בבית הכנסת. כמה שהתברך צריך לשלם לו על זה, על הדבר הזה. הוא אומר הרב, וזה בחינת ויקרא מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. כי יוסף בחינת כל הטוב שיש בכל אחד מישראל. ושמעו רבותינו, יוסף בן 17 שנה, 17 גימטריה טוב, רק טוב הוא רואה בכל אחד. רק טוב רע בכל אחד מישראל יוסף. יוסף הצדיק ראה בכולם רק דברים טובים. גם במחלל שבת, גם באוכל טרפות, הוא ראה בו רק דברים טובים. רק דברים טובים הוא ראה בו. תראה איך הוא מטפל בילדים שלו, תראה איך הוא דואג לילדים שלו, איך הוא מפרנס אותם, איך הוא אוהב אותם. זה היה יוסף. עלי עין, עלה על העין. לא נתן לעין שלו להפיל אותו, לראות דברים רעים. לא רוצה לראות רע באף אדם, אף בן אדם. עבר מני ראות שווא, לא רוצה לראות. זה היוסף הצדיק. כולם הוא הרק טוב. אז היה קומל אחד אשר לא ידע את יוסף. לא, מה פתאום, אל תראה טוב באנשים. תראה את הרע שבו, תראה איך הוא זה, תראה איך הוא נגד האברכים, תראה איך הוא נגד הדתיים, תראה איך הוא נגד השבת. זה המלך החדש שקם על מצרים. אל תראה את הטוב שיש ביהודים. חפש את הרע שבכל יהודים. חפש את הרע. איפה יש רע ביהודים, תחפש אותו. ואומר הרב, וזהו ועבידו מצרים את בני ישראל בפרך. שהסתרה אחרה שהיא בחינת מצרים, מעבידים בכבדות גדול מאוד על ידי ריבוי מרה שחורה ועצבות. כי הכל מגיע מחמת המרה שחורה, ועל ידי זה לא יכולים לא ללמוד, לא להתפלל, וכל מה שרוצים לעשות דבר שבקדושה קשה וכבד וחמור עליו מאוד, כי ממרמרים את החיות ממש. וזהו, ויאמר מליצרם למילדות העבריות, ששם אחת שפרה, ושם השנית פועה, שפועה מדברת והוגה לבלת כדי איך אנשים מפייסות תינוק הבוכה. היינו מה שהצדיקים מחזקים את ישראל, ומשפרים אותם לדי שמוצאים בהם נקודות טובות, שזה בחינת אינך יפה רעייתי, וזה בחינת שפרה שמשפרת את הבלד, וזה בחינת פועה, שפועה והוא גם מדברת לבלד כדרך שמפייסים תינוק. כן, וממש עסק הצדיקים שפועים והוגים ומדברים מהם, ומצפצפים ומרמזים אליהם לחזקם, לעודדם ולהגביעם, מכל הנפילות והירידות וההשלכות שלהם. מה זה שפרה ופועה? משפרת הולד, פועה מדברת לתינוק, מה? מה זה? הצדיקים האמיתיים של עם ישראל. לא נורא. תדע, הקדוש ברוך הוא יוצא אותך מהעבירה הזאת. תעשה מה שאתה יכול לשם. פלל, השם אוהב את התפילה שלך, אפילו שאתה פושע ישראל. השם גם את התפילה שלך אוהב. גם את הבקשה שלך הוא נהנה ממנה. ושמעו אבותינו, אהבתי כי ישמע השם קולי תחנוני. המתי אני אהובה לפניו? שהוא שומע את התחנונים שלי. שהוא שומע אותך מתחנן. נהיה אהוב אצל השם מדברה. אהבתי כי ישמע השם קולי תחנוני. ואומר הרב, ומעודדים את ישראל להתעורר מחדש בעבודת השם בכל מה שיוכל. תראה הרב, אני אופל בברית, אני אופל... בסדר, עזוב את זה, אתה יכול לבוא בכנסת בנץ.
אתה יכול לעשות תיקון חצות, תעשה תיקון חצות, אתה תעסק עם זה, תעסק עם זה, תעסק עם הטוב, עזוב את הרע. הטוב יסלק את הרע, האור ידחה את החושך. אל תתעסק עם הרע, תעסק עם הטוב. אתה לא יכול, אתה נופל פה, עזוב את זה, תעסק עם... אתה יכול לקום חצות, אתה יכול לבוא בעלות השחר לקרוא שיר השירים, אתה יכול. תעשה את זה. זה אתה יכול לעשות. זה אין לך יצר רע נגד זה. לא, רק אני עייף. זהו, תגבר על העייפות, זה יותר ככה יתגבר, תגבר על זה. זה ידחה את הרע אחר. תעסק עם הטוב. טוב, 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 כי לא חלו רחמך ועמך, כי לא תמו חסדך, כי מעולם, כי מעולם. איי, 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 טוב, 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 כי לא חלו רחמך ועמך, כי לא תמו חסדך, כי מעולם, כי מעולם. זה החוכמה הכי גדולה, שאדם עוזב את הרע, מתעסק רק עם הטוב. מתעסק רק עם הטוב. אומר, בעל שם טוב הקדוש, זה הייתה מחלוקת בין יעקב ליוסף. היה שאת ידו על ראש אפרים, והוא הצעיר. אפרני אלוקי בארץ עוני. מה אתה יכול לעשות? תעשה, עזוב את המנשה עכשיו. אפרים קודם למנשה. מה אתה יכול לעשות? אתה יכול לעשות חסד? אתה יכול לקחת את הפח זבל לאשתך היום? אתה לקחת את הפח זבל, אתה חסד! התחסדו איתך בשמיים! עשית חסד עכשיו. מה אתה כן יכול לעשות? אתה יכול להביא את הילדים מהתלמוד תורה? עשית מצווה! שימשת תלמידי חכמים! איזה מצווה עשית? מה אתה יכול לעשות? עזוב מה אתה לא יכול. זה הצדיקים משפרים! שופרה ופועה! דברת לתינוק, צ'יקו, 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 צ'יקו. הוא בוכה, צ'יקו, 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 אומרת לו. מצחיקה אותו, משמחת אותו. זה הצדיקים, עזוב מה אתה עצוב, מה אתה כן יכול לעשות? תהיה שמח מארבע פסיעות שעשית לכבוד השם היום. אתה יודע כמה ישלמו לך לארבע פסיעות האלה? אתה תלמוד תורה של הילד? אתה יודע כמה ישלמו לך עליהם? אתה יודע מה תקבל עליהם? את כל אמריקה תקבל. עם כל הכסף, עם כל הזהב שיש שם, עם כל... לא, שלא כדאי, לא שמח, אתה לא שמח מזה. אומר רבנו הקדוש, וזה שפרה ופועה. והוא ממש כדרך שמפייסים תינוק, שזה בחינת פועה. והדברים מובנים למי שיודע רחמנות הצדיקים עלינו. וזהו כי איש אשר ימו תנחמנו, כן אנוכי אנחמכם. ופרעה הרשע שעושה סתרה אחרה רוצה להגביר את העצבות. והוא אומר למילדות העבריות שגוזר עליהם מעשות בהפך וזהו עם בנו ועמיתן אותו עם בתי וחיה כי בנו בחינת שמחה בחינת יישוב הדעת שמשם כל הטוב הוא רוצה להעמית ולשפיל את הטוב ולחיות הסתרה דנוגבה ששם חיזת הרע והדיני בחינת עצבות ומראה שחורה שרוצה להגביר את הרע על הטוב בא פה אומר לך, מה זה שווה אתה קם בית כנסת, תראה אתמול מה עשית, תראה, מה זה שווה אתה? אתה הולך עכשיו למקווה, מה זה שווה אתה קורא תיקון הכללי? מה זה שווה? עכשיו תראה מה אתה עשית, מה זה שווה אתה שם כסף בצדקה עכשיו? מה זה שווה? זה פרעה, עם בנו ועם יתן, תמיד להם את זה, תמיד, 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 לא שווה, לא שווה, לא שווה, לא שווה. זה הפרעה, זה מה שהוא בא אומר לך. שתהיה עצוב, שתהיה מאומר. איפה אני, ישרפו אותי, מה עשו לי, מה אני, אבוד, גמור. ואומר הרב, וגוזר עליהם מעשות בהפך מזה ולחיות סתרה דנוגבה, שמקרה מחיזת הרע והדיני, מבחינת עצבות, ומראה שחורה שרוצה להגביר רע לטוב, להפיל את כל אחד בעצבות ומראה שחורה, שלא יהיה ניכר הטוב שבו, אל תראה את הטוב, הטוב שלך הוא כלום, תראה את הרע שלך, את הרע, את הרע, תראה. ולהמית אותו על ידי זה חס ושלום, והמילדות לא שמעו אל מלך מצרים, הצדיקים לא שומעים לפרעה. הצדיקים לא שומעים לפרעה, ותחיין את הילדים. היו מחיות את כל דם, מה אתה משמע, כבוד הרב, אני לא מצליח לשמור שבת, החברה שלי לא נותנת לי, רוצה שאני... בסדר, מה אתה, אתה, את הלילה אתה יכול לשמור, חצי שבת אתה יכול לשמור. עשות קידוש, אתה יכול לעשות קידוש?
עד הבוקר אתה יכול לשמוע? כן, מן, עד הבוקר. יופי, עד הבוקר, מה רע בזה? כבר הרווחת חצי שבת, על שבת שלמה מקבלים מה קיבל חצי שבת, וואי, וואי, וואי. מושכני, אחריך נרוצה. אומר הקדוש ברוך הוא, שוח אותו קצת, הוא ירוץ עוד, הוא ייתן ספיד, הוא ייתן. קצת שוח אותו, קצת, קצת, קצת. וכן גם כל אדם לעצמו. אמרת, כבוד הרב, אני נכשל בשנאת הבריאות, שונא את אשתי, לא שונא. בסדר, עזוב את זה, מה אתה כן יכול לעשות? אתה יכול לסדר את הסידורים בבית כנסת? אתה יכול לסדר? לבוא לפני הגאווה, לסדר את הסידורים? בזכי הרבים, אתה יכול להיות בזה? לעשות זכות לרב, לעשות להם קוסטם בבוקר, אתה יכול להיות. למתפללים? אתה יכול להביא קומקום תה מהבית, לעשות לכולם קוסטם, אתה יכול? כולם בבוקר ישתו תה, ייהנו מהתפילה, ישתו תה, עשו תפילה עם תה, עם נענע, ככה, ייהנו. אתה יכול? כן, בטח, יאללה, תעשה חסד. תעשה חסד. יפרני אלוקים. אומר לו יעקב ליוסף, ידעתי בני, ידעתי, אני יודע שצריך לסור מהרע. אבל תדע לך, זרעו ימלא הגויים, זה מה שיצטרכו עם ישראל. יפרני אלוקים בארץ עוני, קודם כל אפרים, קודם כל אפרים, הוא הצעיר, קודם כל. עזוב את המנשה, נשני אלוקים, להשכיח לי את כל העבירות, עזוב, עזוב את זה. חק אחו, קודם כל טוב, תעשה את הטוב. מה אתה יכול לעשות טוב? הטוב יסלק את הרע, האור יסלק את החושך. אומר רבי השם, ולכן אומרים, קדש ורוחץ. קודם כל תעשה קידוש, תעשה מצוות, קידוש ומצוות. אחר כך תתרחץ, עזוב. אחר כך תטפל בעבירות, עזוב את העבירות עכשיו. קודם כל קדש. אחר כך, גם הדברים הרעים שחל יעלמו, אל תדאג. הכל ייעלם לך. עסק עם הטוב, קודם כל עם הטוב. נבוכדנצר לא היה רשע ממנו, מה קיבל על ארבע צעדים? בוא נגיד שאתה כמו נבוכדנצר, בוא נגיד, אתה לא יכול יותר גרוע ממנו. אם היית יותר גרוע ממנו, היית בגמרא גם אתה. אתה לא יותר גרוע ממנו. בוא נגיד שאני כמו נבוכדנצר, על ארבע פסיעות מה הוא קיבל? 70 שנה של מלכות הוא קיבל. 45 שנה הוא היה מלך על כל העולם. לא מלך על מדינה, אין דבר כזה היום בעולם, מלך על כל העולם, אין. זה שולט על גוש הרוסי, זה שולט גוש האמריקאי, אין מלך על כל העולם. שלט על כל הכיפה כולה, הוא שלט. ועוד ובעד כוש, ארבעה מלכו בכל הכיפה כולה, אחד מהם נבוכדנצר. ועל מה? תמה, רשע, עשה לי ארבע פסיעות. אנחנו מאמינים, בני מאמינים, ואין לנו על מיני. אין אלא אלא על אבינו, אבינו שבשמיים. אנחנו מאמינים, בני מאמינים, ואין לנו על מיני שעד. אלא אלא על אבינו, אבינו שבשמיים. זהו, אומר, כל המהות של גלות מצרים, אתה נגיד לבן אדם, תשמע, מה שווה אתה קם בית כנסת, מה שווה אתה הולך לשיעור, מה שווה אתה הולך שמח חתן וקהלה, מה שווה אתה, תראה, נפלת בברית, נפלת בעיניים, נפלת במעשה, נפלת בגניבות, נפלת בגזל, נפלת, בסדר, יש לי רע, לא מכחיש את זה, יש לי הרבה רע. אבל אני יכול לעשות גם טוב לקדוש ברוך הוא, אני אתעסק עם הטוב. הרע יעלם. הרע יעלם. למה אני אתעסק עם הרע? בוא נתעסק עם הטוב. אומר בו השם טוב הקדוש, תעבוד על היצר, תגיד לו, סדר, יש לי רע. אני הולך ומוסיף עוד טוב, עוד טוב, עוד טוב, עוד טוב, עוד טוב. בסוף הרע יעלם. יש באמת, נכון? לכן. לכן אומר הרב, וזהו, ולא עשו כדבר פרעה ותחיינה את הילדים, שעסקו רק לחיות את עם ישראל. ועיקר הגאולה על ידי זה, אומר רבנו, על ידי שמתעוררים רחמיו להסתכל רק על הטוב שבישראל. וזה שהתווכח הקדוש ברוך הוא עם משה. משה רבנו שבוע ימים התווכח עם השם, לא רוצה לגאול אותם. עולם, אני יודע שהם יחטאו, אז מה, תעניש אותם אחר כך? לא רוצה. אז השם הבטיח לו,
אני לא מסתכל על החטאים, מסתכל רק על... ראו, ראיתי את עוני העמי של מצרים ודרשו רבותינו. ראו, ראיתי שתי ראיות אני רואה. רואה אני אותם בהר סיני ורואה אני שסופם לחטוא. אני רואה גם את הר סיני וגם את החטאים של העגל. ואף על פי כן, איני מסתכל רק על הטוב. לא מסתכל על החטאים. בשביל הר סיני אני פודה אותם. אבל גם יעשו עגל, לא מסתכל על זה. לא מסתכל על זה. על מה אני מסתכל? אז שיבואו להר סיני, זה מה שאני מסתכל. ועל ידי זה יורים לגאולה. וזה היה ויכוח, אומר רבנו, שבין השם יתברך ובין משה. משה רצה לשחות מהקדוש ברוך הוא. תבטיח לי שאתה לא רואה את הרע שלהם יותר. תבטיח לי. אחרי לא התווכח איתו, מה זה? אתה מתווכח עם השם? אתה נבראת בעולם לעשות רצוני, מה אתה מתווכח איתי? עד שתבטיח לי השם שאתה רואה רק את הטוב שלהם, לא רואה את הרע שלהם. וזה היה הוויכוח. לחפש תמיד את הטוב שבישראל. ולמד עליו זכות. גם השכן שהזמין לך עירייה, הרס לך את הפרגולה. תחפש את הטוב שבו. איזה נחמד, אף פעם הוא לא צועק בבית. איך אשתו תמיד מחייכת, אם הוא שרת איתו, הוא בעל טוב. איזה אדם נחמד. אל תראה את הרע שלו, אבל הוא ישין עליי. אבל זה השם אומר, אתה רוצה שאני אראה את הטוב שלך ולא את הרע שלך? גם אתה אל תראה את הרע של אחרים. אל תראה רע של אף אחד. אל תראה רע באף אחד. גם את החבר כנסת הוא שמדבר, תראה את הטוב שלו, הוא יושב שבעה על אמא שלו. תראה את הטוב, איזה צדיק, הוא יושב שבעה. מה, הוא הולך לברית? וואו, הולך לברית מילה? במצרים לא עשו ברית מילה, הפרו, הוא יותר צדיק מאלה יוצאים מצרים, הוא יותר צדיק. מה הוא אומר, במצרים הפרו ברית המילה, אף אחד לא רצה לעשות ברית מילה במצרים. אף אחד לא רצה לעשות ברית מילה במצרים. כולם עושים ברית מילה היום. השם, איזה צדיקים. כולם עושים ברית מילה, השם. מה הרב אלבא סיפר? שיהיה, שיוסי שריד נולד לו נכד בחיפה, שלח לו מונית. עד אור החיים, מה לא רק אתה תמול את הנכד שלי. יוסי שריד, נכד שלו. אומר רבנו הקדוש, זה הגאולה של עם ישראל. בוא נראה שלם, אתה תראה רק את הטוב, וגם אנחנו נראה רק את הטוב. חנך תעצור לראות רק את הטוב. שנות כיוון, זה פרעו, פרעו אומר, ועמיתן אותו, מה? הוא זה, יש לו טלפון, אשתו הולכת בלי גרביים, הוא זה, הוא פושטק. הבן שלו הולך עם ג'ינסים. זה פרעו, ועמיתן אותו, תמיד, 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 תעם היהודי, תמיד אותו. אבל מילדות לא שומעות לו, לא שמעו למלך מצרים, אתה פרעו אתה, פרע אתה, רק את הרע מחפש, מחפש את הרע אתה, מחפש את הרע. רוצה לראות את הטוב בכולם, השם רוצה לראות את הטוב בכולם. הוא הולך ברית מילה היהודי הזה, וואי וואי איזה צדיק הוא. הוא יותר צדיק מישוע בן נון, מתי ישוע בן נון במצרים לא עשה ברית מילה. ככה כתוב, כי העם לא היו מולים, אף אחד לא היה מל. עשה לך חרבות צורים ומול את העם הזה. אף אחד לא עשה ברית מילה. בא משה רבינו אמר להם, חבר'ה, לא תצאו מצרים עד שלא עשו ברית מילה. עשה להם קורבן פסח, שכנע אותם, שיחד אותם, כמו שאומרים. אז אומר רבינו הקדוש, ועיקר הגאולה על ידי זה. ולחפש תמיד את הטוב שבכל איש ישראל, ולמד זכות תמוי תמיד. ועל כן משה רבנו, אף על פי שהיה כולו טוב, לא היה יודע עד אחד מגיע רחמנותו יתברך, ולא היה רוצה ללכת בשליחותו. מה לא רוצה ללכת, אתה תראה את הרע שלהם גם השם. ואז אמר לו, כי רע שישראל יקלקלו הרבה, והשם יתברך טען עמו, שהוא מסתכל רק על הטוב שבישראל. ראו ראיתי דרשו רבותינו, אני רואה שתי ראיות, אני לא רואה את הרע, אני רואה רק את הטוב. לא רואה את הרע של ישראל. לכן אני גואל אותם. וכן אני מוציא אותה. זה הגאולה. גם לא רואה את הרע של אשתו, לא רואה שהיא קמה כל יום בעשר, קמה כל... כל יום בטלפון, לא, לא, לא רואה את זה, מה אני רואה? איך היא מכינה אוכל, איך היא מקנה עטף לילדים, איך היא מחליפה מצעים, זה מה שאני רואה, לא, לא רואה דברים אחרים. לא רואה שום דבר, לא רואה. הוא רואה קצת טוב.
זה הגאולה שלך, דע לך. זה הגאולה, אומר רבנו הקדוש. מה נעשה עם העבירות? אומר רבי שם טוב, לזה שנתנו מצוות האמונה, מתקנת את כל העבירות. תכן ניסיונות אמונה, תעמוד בהם, תיקנת את כל העבירות. כמו שאמרו אבותינו, נושא עוון, קח לך את כל העוונות שלך בשנייה אחת. איך בניסיונות אמונה? איך בניסיונות אמונה? לעולם לא נבוש, כי בך בטחנו. אומר המהר"ל, אם הלכנו עם הביטחון, לא נתבייש מעבירות. בך בטחתי, הלבושה. ושים חלקנו עמהם, ולעולם לא נבוש, כי בך בטחנו. תמיד הביטחון הולך עם הבושה. ואם היית עם ביטחון בשם, לא תתבייש מעבירות שלך. חז"ל אומרים, אוי לאותה בושה, אוי לאותה... איך תתבייש מעבירות שלך? אם היית עם ביטחון תמיד עם השם, אני בטוח, זה אתה השם, לא תתבייש מעבירות. כל העבירות שלך נמחקו. מכרו לך עסק בלי רישיון עסק. אחד אמר לי, הרב, קניתי קפיטריה אחת. היה רישיון עסק, קניתי אותו. פתאום מה התברר לי שבכלל רישיון עסק, הוא עשה שוחד, האיש הזה, נתנו לו בינתיים. באו, סגרו לי את העסק, להוציא רישיון עסק, 500 אלף להשקיע, אני צריך במקום. 500,000. אני מתקשר אליו, הוא לא עונה לי בכלל. הרווחת 500,000. זה האמונה. איך הרווחתי, הרב? אני צריך להוציא 500,000 עכשיו שיפוץ בחנות. לעשות כל מיני מנגסי אוויר, לעשות כל מיני תעלות ביוף. אתה הרווחת 500,000. אין הפסדים בחיים האלה, אומר ברוך קוסובר. אף אחד לא הפסיד כלום בחיים האלה. אתה הרווחת 500,000 במקום 500,000 שתיתן לאשתך שתתגרש ממך. בדקה אני מגרש את אשתך ממך, אומר השם. בדקה. היית נותן לה 500,000? חצי דירה? מזונות? חסכתי לך, אומר השם. תן את החצי מיליון הזה בחנות. הרווחת. הרווחת, אומר השם, יתברך. הצלתי אותך, אומר השם. אין הפסדים, זה האמונה. אין הפסדים בעולם הזה. אין כישלונות, הכל הצלחות. הכל השם עשה, להציל אותך. אז אומר רבנו הבעל שם טוב, מה עם העבירות? בך בטחנו, לא נבוש. אלוהי בך בטחתי הלבוש. אם אתה הלכת עם הביטחון, בחיים לא תתבייש מהעבירות שלך. כי הם יעלמו. כמו שאמרו אבותינו. למי נושא עוון? לא עובר על פשע. מי אני לוקח לו את כל העוונות אליי? פושעים נגדו אנשים. התקשרה לאמא אחת, הבן שלה עבר תאונת אופנוע מורדם, מונשם, בית חולים, 22. הרב, מה שתגידי לעשות אני אעשה. רק תן לי פתרון אחד שהילד הזה יקום. אמרתי לה דבר אחד, לך תחפשי אנשים עכשיו שעשו לך רע. לך תחפשי אנשים שעשו לך רע. שיקללו אותך, יצערו אותך, שיבזו אותך, ש... ומה? ותעשי להם רק טוב. הבן שלך יקום צ'יק צ'ק על הרגליים. אמונה, תקן כל העבירות. ממתיק כל הפגמים. כשאתה עובד ניסיונות אמונה, אין לך עבירות. אין לך עבירות. כעיקר נתינת התורה בשביל האמונה. קיימת את העיקר אשר הכל תפל נהיה. אין לך עבירות. לא אמרו את זה על שום מצווה רבותינו, רק על האמונה. מעביר על מידותיו, מעבירים לו? פשעים, אתה הולך אוכל המבורגר עם גבינה, כי אתה רוצה להכעיס את אלוהים. מעביר לך את זה, לא עשית את זה. לא ישבת רע למי שגמל עמך רע. אינו מדקדק להשיב רע למי שגמל עמו רע. לא מחזיר רע למי שאשתו עשתה לו רע, לא, אז ככה, עד גם אני אהיה ככה. איך אמר לי אחד הרב? יש לי אחות אחת, גרה בפתח תקווה. אשתי, יש לה מלא אחיות, אחים, כל יום באים אלינו. עיני לא צרה, לבריאות, אני אוהב, אוהב אורחי. אבל אחותי פעם בחצי שנה מבקשת לבוא, אשתי איזה מניפולציות עשה שלא תבוא. מה היא לא אומרת לה כדי שהיא לא תבוא? אחות אחת, אין לי אבא, אין לי אמא, אין לי. יש לי אחות אחת בעין.
מה אשתי לא עושה? תגיד לי, זה פייר? אך השם רוצה, סע לפתח תקווה, אתה תשב עם אחותך בפיצה, תחזמין את הילדים שאתה לכל לפיצה על חשבונך, פעם בשבוע, זהו. אל תחזיר על אשתך. אל תגיד לה מילה גם. אני אעשה טוב למי שעשה לי רע. עשה לו רק טוב. מזכיר שהדירה לא בא לתקן דודות שמש, החודש אני אתן לו במקום 4,000, 4,200. הקדוש ברוך הוא אומר, את כל הפשעים שלך מחקתי. אתה עוזב את הכעס יש לך לחברך, עזוב תעזוב אמו, אני עוזב את כל הטענות שיש לי עליך. כך אומר רבי דוד ואלי, תלמיד הרמח"ל. כי תראה חמור שונאך, וחדלת מעזוב לו, אתה מפסיק, עוזב את הכעס שלך עליו. אני עוזב לך הכל. הכל אני עוזב. אז הוא אומר, הבעל שם טוב, אתה תתעסק במצוות של הטוב. מה עם העבירות? תעמוד בניסיונות אמונה, הכל מחקתיך. נו, איזה מושג אנחנו צריכים להיות? שמח בני בחל. לא תיגע גבית שלך, שמח בני. לא תיגע גבית שלך, שמחת חייך. לבניך, תללה, מה שמחת? העולם לבניך הולך מנענע הולך העיניים צופות לך לפועם בך השמחת חייך עולם לא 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 מה שמחה מה הבא יצרה אומר לך? מה? תראה ועמיתן אותו, בוא נמית אותך קצת, בוא נמית אותך. מה שווה? מה שווה הנץ שלך? מה שווה התפילות שלך? מה שווה השבת שלך? מה שווה הזה שלך אם אתה פגמת פה ונפלת פה ועשית עבירה פה וקיללת את אשתך פה, אתה הולך למנחה, אתה לא מתבייש? עכשיו קיללת את אשתך, אתה הולך למנחה? בוא נשאול, אתה צמיד אותו להתעסק עם הטוב, לא להתעסק עם הרע. לא לגעת ברע. את הרע אני אקח לך, אומר השם. וירא השם את עוניינו ויוציאנו השם, וירע אותנו, עשו אותנו רעים. אני אוציא אותך מהרע שלך. אתה תתעסק רק עם הטוב. רק עם הטוב תתעסק. אבל בא לך אמונה, תעמוד בה. אין, אף אחד לא עשה לי רע. הוא לא מכר לי עסק בלי רישיון עסק. הוא נתן לי את העסק הכי טוב בעולם. גם לא פונה אליו, תפצה אותי. אל תפצה אותי, לא רוצה. לא רוצה פיצוי. הרווחתי. בזכותך הרווחתי, הוא אומר לו. צלת אותי מאיזה השתלה, מאיזה כליות, השמר החיים, מאיזה השתלת כבד, מאיזה... צלת אותי אתה, הצלה. וזה אומר רבנו חתם סופר, ותרא אותו כי טוב הוא, שנתמלא כל הבית תורה. ואם כן, מדוע כינו טוב? היה לו לומר כי מהיר הוא. משה רבנו צריך להיות מהיר, בית מלא, הוא אומר השם. אז למה הוא טוב? אומר רבנו חתם סופר, אלה למדנו כי טוב הוא, שהיה מבעלי לב טוב שמשתווה בעיניו צרה ורווחה, ולא מתבלבל ולא מפסיק מלהעיר. לא משנה צרה ויגון נמצא בשם השם אקרא. הפסיד כסף, הפסיד את המרפסת, הרסו לו העירייה. הולך לשופט, תגיד, תפסוק מה שאתה רוצה השופט. אתה רוצה להרוס את המרפסת, מה שבא לך תפסוק, עזוב, לא רוצה עורך דין, לא רוצה כלום. מה שבא לך השופט תפסוק. מה השם שם לך בפה מקובל עליי. לא בא עם עורך דין בכלל, הולך מחייך לשופט. מה שבא לך, משתווה בעיניו, עדיף שהמרפסת יארץ ולא הגב של הבן שלך יארץ. ולא הרגל של הבן שלך יארץ.
אחד בא אליי ואומר לי, הרב, הבן שלו, היה לו גבס, קיבעו לו את זה לוט, ועכשיו הרופאים רוצים לנסר קצת את הרגל. רוצים לקחת, לנסר לו קצת את הרגל. אתה אומר, תיתן להם לגעת, תשאיר את הילד עם קצת רגל. לא נורא שיש קצת רגל. אל תן להם לגעת ברגל של הבן שלך. הם עושים ניסיונות. לא יגעו לו ברגל, עזב אותו. לך תולד את צדיק, תן לו ברכה כמה שנים, הרגל תהיה מצוינת. מה אתה רוצה, השם תגזור? תגיד לשופט, מה בא לך, אדוני השופט? תגיד. את פחד, מה שבא לך תגיד. זה בכלל לא אתה, זה השם, אתה. אתה שם על הכיסא. השם הלך גאות לביש. מה שאתה רוצה? אומר רבנו חתם, ותראה אותו כי טוב, הוא נשתווה בעיניו צרה ורווחה. הפסדתי כסף, רווחתי כסף, אותו דבר, מה זה משנה? אין הפסדים בחיים. נפסדת בעסק, הרווחת בריאות. הרווחת שמחת חיים, הרווחת חתן לבת שלך, הרווחת קהלה לבן שלך. אין הפסדים בחיים האלה, אין. יש רק רווחים. אף אחד בעולם לא הפסיד בעולם הזה. רק רווחים יש. זה היה משה רבנו, הכל טוב, ותראה אותו כי טוב הוא, תמיד. הכל טוב אצלו, הכל טוב. כל מהיר, כל לנו מהיר, מהיר, מהיר. מלא הבית הורה. אין הפסדים. אין הם שילמו לפיצויים לאשתי, תראה, אכלנו. לא, ברוך השם, כל שתעברי איזה כימותרפיה, לא יכול לך את הפיצויים. איזה צדיק השם, איך הוא טוב איתנו. אין הפסדים בחיים האלה, אין, אין. רק רווחים יש. זה אומר רבנו, ולא התבלבל כלל, ולא היה מפסיק להעיר בשעת צרה. צרה, רבותי, מה זה? איזה רקורד חיים עבר משה רבנו, אנחנו קוראים אותו בן 80, התחיל את החיים. תראה, תקרא במדרשים, פה זרקו אותו בכלא, פה שמו אותו בבור שש שנים, פה שמו אותו באיזה מקום, מערה חשוכה. שום דבר, כל הזמן מהיר, כל הזמן, זהו. זה בכלל, התורה לא סיפרה על זה, זה לא מעניין אף אחד. בוא נראה לך באמת מה זה. כי טוב הוא, צרה ורווחה שווים אצלו. האמונה. זה אומר הבעל שטו, בך בטחנו לא נבוש. לא תתבייש מעבירות שלך אם עמדת בניסיון אמונה. ברוך ה' לעולם. אמן.